פוליש קריסטל. למה אני נהנח כשאני אומר פוליש קריסטל? כי בפוליש יש כל כך הרבה חברות, וזה מקצוע מאוד מאוד מורכב ומסובך. יש סוגי ריצוף, יש סוגי ניקוי, יש אלפי סוגי של חומרי ניקוי שלא מתאימים לכל ריצוף. ואם אנחנו שמים חומר לא במקום, אנחנו עושים נזק. יש כל כך הרבה חברות, יש כל כך הרבה עובדים בענף הזה של הפוליש, שיש כל כך הרבה דליפות של עבודה לקויה שלא עושים בדרך הנכונה, עם החומרים הנכונים, עם הליטוש הנכון, עם ההברקה הנכונה. לכן פוליש זה הגדרה מאוד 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 רחבה וגדולה ומורכבת, כמו היקום שבגלקסיה. לכן, כשאומרים לכם בטלפון פוליש מי, ב-700 שקל, ב-500 שקל, כל מיני סכומים מצחיקים, זה רק כדי להגיע, לתפוס את מקום העבודה, ואז להתחיל לעשות בעיות. בתחום של הפוליש, מכיוון שזה תחום מאוד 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 פרוץ, יש כל כך הרבה אנשים מפוקפקים שעובדים בתחום הזה, שאני רק שומע מניסיון, מאנשים שאומרים לי, שיש כל מיני חברות פוליש שבאים ומגיעים, והם בכלל לא יודעים לעשות את העבודה, ועושים נזקים, ועושים נזקים לשי של המטבח, ועושים נזקים לריצוף. ואפילו יש מצבים, הרבה מצבים, שאנשים מגיעים, וסתם, אתה יודע, בעל הבית לא נראה לו, הוא כבר... בעל הדירה כבר קורא ויודע שהבן אדם הזה הוא לא מקצועי. יש כל כך הרבה אנשים שהם מפוקפקים, שהלכו, קנו איזה צינור מים או איזה מכונת פוליש, וחושבים שהם יודעים לעבוד בפוליש. ואז בעל הדירה יודע ומזהה שתשמע, הבן אדם לא מקצועי. הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, אני לא רוצה שתבוא לעבוד, תלך. יש חברות פוליש שהם עד כדי כך מאיימים על אנשים ואומרים להם, לא, אני הגעתי עד לפה, אתה תשלם לי על היום עבודה, אתה הרסת לי יום עבודה. זה מגיע למילוליות כזו. אתה יודע, בן אדם שהזמין את חברת הפוליש הוא כבר מתחיל לפחד לראות. זה נהיה סכנת חיים להזמין היום חברת פוליש. היו מצבים שהיא אמרה לי איזה מישהי, אני שילמתי 2,000 שקל רק שילחו, לא עשו כלום, עבריינים יגיעו אליי הבית, אני כולי פחדתי. לכן רבותיי, מה שמצלצל לכם, אני כבר 25 שנה בתחום, אני לא עושה את הרעיון הזה כדי שתזמין אותי, אני ממש לא מעוניין גם. כבר יוצא עוד מעט לפנסיה מהתחום הזה. זה לא מעניין אותי, אבל אני מעביר את הסרטון הזה כמסר לעתיד, להסביר לאנשים בעתיד על הגדרה הזו, מה זה פוליש. לכן, לפני שאתם מזמינים חברה שנקראת חברת פוליש, לא, ואומרים לכם בטלפון 700 שקל, 500 שקל רק כדי להגיע, ופתאום מגיעים לכם 2-3 חבר'ה עבריינים ועושים בלגן. זה לא חשמלאים, זה לא מזגנים, שזה באמת, או דודים, שזה תחומים שיש באמת, אנשים שעובדים בתחומים האלה הם אנשים פחות או יותר הרבה נורמליים. אבל בתחום הפוליש יש כל כך הרבה אנשים שהם מסוכנים, כי זה תחום שהוא קל מאוד לבוא ולקנות מכונה ולהגיד, הנה אני עובד בפוליש, ולהחזיק את המכונה ביד ולהגיד, הנה אני עובד בפוליש. לכן הקטע של הפוליש כדאי מאוד, אפילו לי קשה להסביר לכם, אבל למנע מהצרות האלה, בדרך כלל 90% יש צרות. פשוט, זה ענף שעם 90% צרות. זאת אומרת, אין מצב שלא יהיה בעיות. אין מצב. 95% אפילו.
זה פשוט לברר על החברה בטלפון, לקחת חוות דעת מאנשים אחרים שהוא עבד אצלהם, לפחות יש היום, אנחנו נמצאים בעידן של טכנולוגיה ובעידן של אינטרנט, אז היום באמת קל לזהות את החברה הזו, אז אפשר להקיש את שם החברה בגוגל, מן הסתם לבן אדם בטח יש לו עבודות שהוא העלה ליוטיוב, אז להסתכל על העבודות שלו ביוטיוב, להקיש את שם הבן אדם בגוגל, השם של הבן אדם, דוגמה, סתם שם מסוים, כמו אצלי, אריה טייב, אוקיי? אז להקיש את השם, לראות את העבר שלו, לראות את המוניטין שלו, את העבודות שלו. האינטרנט באמת זה מקום משטרתי, מחתרתי, שאפשר לדעת המון דברים על החברה ועל הבן אדם לפני שמזמינים אותו. ואז אפשר להזמין את הבן אדם שהוא באמת רואים את העבודות שלו באינטרנט, רואים את העבודות שלו ביוטיוב, רואים את הגישה שלו לאנשים, את השפה שלו לאנשים. לכן מאוד מאוד חשוב לחקור, במיוחד בענף הזה. במיוחד בענף הזה. כי זה ענף מסוכן. עד חיים ומוות, עד כדי כך. לכן שוב, לבדוק טוב טוב, לחקור טוב טוב, מי הבן אדם, אתם מכניסים לבית שלכם חברה שקניתם בית במיליוני שקלים, והוא בא, שופך חומצת מלח על השיש, ושופך מים על הארונות, מנפח לכם את הדלתות, הורס לכם את הריצוף, נזקים בלתי יצאים, אני יכול לראות לכם אחד פה הנזקים, אחד מהנזקים שבן אדם פה הזמין לחברה לפני שאני הגעתי, הוא אמר לו, עשה לי נזק, לכן גירשתי אותו, אז בואו תראו את אחד הנזקים שפה שימו לב, יש ברק, אבל כאן, שימו לב לחספוס, שפכו פה חומצת מלח, אז ממש ספקו את הבלטה, עדיין אם בפוקוס אתם יכולים לראות את זה, אוקיי? אז הוא שפך פה חומצה, והוא פשוט הרס את הריצוף. שימו לב לדוקיות. וזה קרה פה, וזה קרה גם, הוא עשה, הבחור עשה נזק גם פה. שימו לב לברק כאן, ושימו לב לברק כאן. כאן אין ברק כבר. גם סוף, מסדק הריצוף. לכן, אותו בן אדם שהזמין את הבן אדם הזה לכאן, לדירה שהיום אני עושה פה פוליש, הוא גם שלם לו 1,500 שקל, הבן אדם הרס לו את הריצוף, בא לחברה הזו, איים עליו, בקיצור, הבן אדם שילם לו כסף, ולי עכשיו הוא בא יותר מסכן, גם לשלם לי כסף, זאת אומרת, הבן אדם פה הפסיד כסף, על מה? בגלל שלכתחילה הוא אמר לו, תשמע, 500 שקל, ובסוף זה עלה לו 1,500 שקל, וגם לא עשה שום דבר, והרס לו את הריצוף, ולי עוד צריך לבוא לשלם כסף. לכן, אין בפוליש מושג כזה יזול. אין. יש טוב. יש מושג טוב. יש מושג של מקצועי. לחקור על הבן אדם, לקחת את שם הבן אדם, לתייג את השם הבן אדם בגוגל, במילות מפתח, לראות עבודות שלו ביוטיוב, לשאול את שם החברה, לשאול אנשים אחרים שהוא עשה להם עבודות, מאוד, לחקור, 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 אפילו מצידי גם יום יומיים, לפני שאתם מזמינים. אז בהצלחה, בהצלחה לכולם. אנחנו נמצאים פה במקום מאוד נידח, בצפון מדינת ישראל, סליחה, דרום מדינת ישראל. שימו לב לאיזה מקום נידח. אוקיי, אז טוב, פה אני מלטש לו, עושה לו קצת הברקה עכשיו, מנסה לשפר את כל הנזקים שנעשו לבחור. וכמו שאמרתי, לזכור, טוב טוב, אל תזמינו אותי, באמת. המגמה פה לעשות את הסרטון לא בשביל שתזמינו אותי, אני לא רוצה שתזמינו אותי. קודם כל לא רוצה שתזמינו אותי. אני רוצה שפשוט תשמעו את
תקשיבו למילים שאמרתי, תראו את הסרטון שאמרתי, תזמינו חברות אחרות, שיהיה להם לבריאות, שיהיה להם בהצלחה, שיהיה להם פרנסה, ולהזמין פשוט האנשים הנכונים, להזמין אנשים טובים. כסף זה לא הכל בחיים. אוקיי? בהצלחה לכולכם, להתראות. אתה רוצה לסגור? בסדר. בסדר, תסגור. מה צילמת? לא, צילמתי לפני, מסילם אחרי. תשמע, יש הבדל. לא? אתה, עבר על הזמן, בעל מקצוע ברמה. שלושה ימים לא לשטוף, אבל לטטות כל יום. כאילו לטטות. מאבק. בית יפה. מה? בית יפה. יש לו גודל. בוא נה, זה 60 מטר, זה לא? מה? יש לו 60 מטר, לא? יש לו גודל. הוא לא קטן. יחסית לקרוון, הוא גדל. מי הרים את זה לפה? מי הרים את זה? זה מיוחד. לא. תשמע, הם זוג כאלה חכמים. מה מיוחד בו? אתה יושן עליו ברמה שאתה לא הזמנתי. כמו, כאילו, מעצב את הגוף שלך. כן. יש לו ג'ל. אבל זה יקר, זה הדבר הזה. וזה 10,000 שקל, לא? לא, שקל עוד מחיר טוב, כנראה... זמנתי, רק עניתי ארץ זמנתי. לא, ואיך הוא נוח? לא. מה, אין לי אותו טוב לישון טוב. נכון. הכל תוותר, המזון דבר. ראית את זה? איזה יופי, עתית. איזה מגניב! תראה, אני חייב קלה. מה זה, ברז נוצץ? עכשיו שאתה מדליק מים חם... רגע, אי אפשר להתחשמל? רגע, אני מדליק מים חם. זה נהיה אדום, אבל אין דוד, אז אתה אין מים חם. קר, ירוק, אני רוצה... סוחר, כחול, איזה... וואו. אבל אין דוד, אז הוא עדיין לא זה. תגיד לי, אני יכול לשים את הדבר הזה בכל ברז? בטח. אני קונה את הטיובה הזאת. יש גם לזה. איזה מגניב. גם לגדול. כמה עולה דבר כזה? הקשקוש הזה? כמה יכול להיות? 100 שקל. גימיק יפה. כן, כמה יכול להיות? טוב. כן, אולי נכנס פה יונות, לא תדע, תסגור. זה הווקס. תגיד להם, תסביר להם איך לשטוף, כן? זה הספוג שאחרי הווקס, תכניס. כאילו הבנת, על יבש אבל. כן. שזה יבש, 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 לא הולך. הוא עובר עם הספוג הזה, עם התתה. כאילו פוליש. טוב. עכשיו נורמלי. מצוין. איך היה לבנה? צילמתי, מה זה? נראה.